יש לנו בחור, סוג של חילוני, לא משנה כרגע, הוא בא לשיעור תורה, והשיחה התגלגלה, והוא פתח לי שהיה לו חברה, והם נפרדו, היא נסעה לשם, וכולי וכולי, והוא שבור ורצוץ. אמרתי לו, בוא נספר לך משהו, הרי כשהייתה לך את החברה, אז אתם עשיתם מה שאסור לעשות על פי היהדות לפני הנישואים. אסור לקיים יחסי אישות, ואני אספר לך מה זה יחסי אישות לפני הנישואים. אין דבר שחוסם לאדם את החיים, את המזל שלו, כמו החטא הזה שנקרא פגם הברית. פגם הברית, אדם מביא את הזרע עם עצמו, או עם בחורה, בלי טהרה, בלי קדושה, זה חוסם לאדם את כל המזל שלו. אם אדם רוצה לסגור את המזל שלו עם רב בריח, שישפוך את הזרע שלו לשווא. ולא משנה אם הוא נשוי, ולא משנה שלו חברה, זה לא קשור בכלל, אם חברה זה עוד יותר גורל, היא לא הולכת למקווה בכלל. זה גם שם גם נידה וגם את הפגם הברית. אבל נעזוב את החברה. אמרתי לו, אל תשפוך את הזרע שלך. אתה שפכת? לא משנה. כרגע נפרדתם? זה ברכה שנפרדתם. אתם פחות חוטים. אבל הרחבת לבד. הוא פתח לי שגם בסרט ימי תשובה הוא חטא. אמרתי, תעזוב מה שחטאת. אבל תבין, מזל זה אותיות מוציא זרע לבטלה. זה לא ראשי תיבות יצא לי. זה מקובלים אומרים את זה. כל המזל של האדם תלוי בעבר הקדוש הזה. אני לא נכנס לנושא, נושא גבוה ורחב בקבלה, כל כמה דפים בזוהר הקדוש, אתם רואים את המושג הזה של העבר הברית הקדוש. בצד אחד התורה מתייחסת לעבר הזה ככלי של שמירה אדירה על היהודי, יהודי שומר על זה, הוא יהודי ששמור. גם אם הוא יעוף מהאופנוע שלו, הוא יקום ככה ולא יקרה לו כלום. יהודי ששמור בזה, הזוהר הקדוש אומר, מבטיח לו שמירה. יהודי שפגום בזה, לא משנה כמה זקן יהיה לו וכמה פאות יהיה לו וכמה זה, ושטויות ואבנים, אם הוא פגום בזה, הקדוש ברוך הוא נוקם על זה בנקמות הכי קשות שיש. זה מגיע למחלות, זה מגיע לאסונות, זה מגיע לכל מיני דברים, בעיות הפרנסה, בעיות בזוגיות, בעיות בבריאות, פוריות ובשלום בית, ודברים שאי אפשר לדעת מה שאנשים מקבלים פה. אישה, יש לה אפשרות לקלקל בנושא הזה או לזכות בנושא הזה. ברגע שאישה לא נותנת לגבר להתקרב אליה, ברגע שאישה הולכת פחות פרובקטיבי, הרי אישה שהולכת ברחוב עם כל הבגדים האלה וכולי, למה את הולכת ככה? כי אני רוצה שיסתכלו עליי. נו, במה את גורמת לבחורים? את גורמת להם לאירועים. והאירועים האלה גורמים להם לחטאים עם עצמם וכו' וכו' וכו'. אבל ברגע שאת נזהרת, את פחות כזו, את מזכה את הרבים, את מקבלת, יש פסוק משבצות זהב לבושה בספר תהילים, שגם שם הראשי תיבות זה מזל, משבצות זהב לבושה. ושם הפסוק הזה מדבר שאישה, שתהיה צנועה, היא תזכה לילדים קדושים. תסתכלו בחזל מה שחזל גילו על הפסוק המסתורי הזה. זאת אומרת, שכאשר אישה הולכת צנוע, זה המזל שלה. הפסוק הזה שמדבר בספר תהילים על הצניעות האישה, הפסוק הזה מתאר את המזל של האישה. המזל שלך זה הצניעות שלך. כשהולכים בצורה שונה, לא להשתומם שהבעיות, יש בעיות בחיים. אדם מביא על עצמו את הבעיות שלו. אתה פוגם פה, יש לך בעיות. את חוטאת שם, יש לך בעיות. בשביל מה אתם עושים את זה? קשה? בסדר, ללמוד על זה, להשאיר את ההשכלה בזה. אבל ברגע שאתה נזהר, אתה פחות גולש, אתה פחות נוגע בגוף שלך, אתה פחות מסתכל ברחוב, את פחות הולכת בצורה כזאת, לא נותנת לגבר לגעת בך. אתם למעשה נקראים קדושים. סוד ההצלחה זה הקדושה. סוד הישועות זה הקדושה. סוד הצרות זה הפגמים האלה. לא צריך להתפעל מזה שיש מחלות כל כך קשות וכאלה צרות שיש. זה כתוב בזוהר הקדוש. אנשים שלא חוטאים, אנשים מוגנים. אתם תראו את זה שמי שלא חוטא, הוא מקבל ישועות, מקבל הצלחות, מקבל דברים טובים, מקבל דברים שחסר לו, הוא מקבל שמחת חיים פתאום. אישה שהולכת צנוע, היא תתחיל להרגיש את השמחה שנכנסת לה לחיים. גבר שעסיק לפגום, תוך שבוע, שניים, שלוש, יתחיל להרגיש מין רוגע פנימי שהוא לא מבין מאיפה הרוגע הזה מגיע אליו. יש רשימה של 80 מתנות שאדם מקבל אם הוא לא פוגם בברית, לא שופך את הזרע, או 70 דברים מהצד השני. אותו דבר אצל אישה. סוד הישועות שלכם, סוד ההצלחות שלכם, זה לצאת למלחמה בנושא הזה שהצדיקים גילו שזה הקרב האחרון של היצר הרע עם האדם. עכשיו, אחים יקרים, בואו. הנושא כל כך חשוב, כל כך גורלי, כל כך מסתורי. עכשיו תעשו שיתוף לסרטון הזה. ושליחו אנשים לראות חומר על הנושא הזה, ללמוד מה זה זרע, מה זה הנושא הזה, מה זה צניעות האישה. אדם לא גדל על זה, גם אדם לפעמים דתי לא חונך על זה כל כך טוב. לא מבינים, אנשים גם דתיים מחזיקים סמארטפונים בכיסים שלהם, והסמארטפונים עליהם כל הזבל שבעולם, ויש לו זקן בפאות, והוא עושה שטויות, כי הוא לא מודע למה שהוא עושה בכלל. יש הרבה רבנים שלא מבינים ולא מדברים על זה, וחבל. אבל אפשר ללמוד, אפשר להשאיר את ההשכלה בזה, והעיקר להתפלל על זה. ולא להתייאש כשזה לא הולך. ולפעמים אדם נופל.
נופל, אתה קם, ממשיך הלאה את ההסתערות שלך. אתה לא נכנע לעולם ליצר הרע. שתפו, שתפו, שתפו. זה יעשה לכם תיקון גדול ברגע שאתם משתפים בקוצם הסרטון הזה. אז יהודים עכשיו פחות יגעו בעבר הברית, פחות יגעו בבחורה, פחות ילכו יותר צנוע, יהיה לכם זכויות אדירות לנצח. בהצלחה.